ליאור אוטברט, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. יועץ אסטרטגי, ספוט תקשורת. טוב, הכותרת של הלילה הזה, נתניהו וליברמן צפויים להיפגש, יחפשו פתרון או יחפשו תאריך? הבחירות האלה זה בחירות לחיזוקית לנתניהו. Mm-hmm. זאת מטרת הבחירות. נתניהו עושה את ספין הספינים בזה שהוא משתמש בליברמן. ליברמן נפל בבור שהוא עלול להתחרט עליו מאוד. ואגב, גם נתניהו במובנים מסוימים עלול להתחרט. מכיוון שאם נתניהו יצליח יתר על המידה, אנחנו עלולים לראות ששס ואו ליברמן לא יעברו את אחוז החסימה. כלומר, אתה אומר, יכול להיות, וזה הסקרים מלמדים אותנו, הסקרים שהתפרסמו הערב, שהליכוד יתחזק, נתניהו יתחזק, אבל זה יבוא על חשבון הגוש, כלומר, ליברמן ושס ישלמו את המחיר. אנחנו רואים שתי תופעות, האחת של לפיד מאוד מתחזק, לאורך הדרך. לא, וגם, בסקר של ערוץ 2 היום אפילו לא, נחלש ל-21 מנדטים. כן. לאורך הדרך, ונתניהו והליכוד מאוד מאוד מתחזקים, וזה בא על חשבון מפלגות אחרות בתוך הגושים, כל אחת, המרכז שמאל והמרכז ימין. וזה עלול לגרום לזה שנתניהו יאבד בסופו של דבר את העוצמה של הגוש שלו. חשוב להגיד דבר אחד, הבחירות האלה הן הבחירות המיותרות ביותר שראינו במדינת ישראל. אלה בחירות שעולות 2.5 מיליארד שקל. רק יום השבתון בעצמו הוא 1.5 מיליארד שקל שהולכים לאבדון. אלה בחירות שנובעות ממניעים אישיים. ליברמן לא הלך לבחירות על חוק המרכולים, שהוא הרבה יותר חשוב לציבור שלו. ואם ליברמן אומר שמדיניות הצבא היא זו שקובעת מה קורה, למה בחוק עונש מוות הוא הולך נגד עמדת הצבא? טוב, אבל ליברמן אתה יודע, עושה שגיאה קשה. אבל זאת הפוליטיקה, גם מבחינת החרדים, צריך לומר, גם להם כמובן יש יד בכל הדבר הזה. אבל אני רוצה רגע להישאר איתך בכל מה שקורה בצד של האופוזיציה, לפחות כיום, מה שקורה במפלגת העבודה ויש עתיד. בוא נשמע קודם דברים שאומר היום נתניהו לכיוון שלהם. בוא נראה. אני הייתי בטוח שאתם, בעקבות המשבר הזה, תגישו חוק לפיזור הכנסת, לא בשבוע שעבר, היום. אבל זה לא קרה. זה לא קרה וזה לא יכולת. חבר הכנסת חסון, אני קורא לך לסדר בפעם השנייה. אני עוד לא ראיתי דבר כזה, אופוזיציה שמפחדת מבחירות. ליאור, הנה, גם ברגע שאמור להיות הרגע הגדול של האופוזיציה, הגשת חוק לפיזור הכנסת, שאולי יש גם קר פורה לדבר הזה מבחינת הקואליציה, זה לא קורה. כמה לוזרים אפשר להיות? אני רוצה דווקא לעסוק בנתניהו. א', כרטוריקן, גדול הרטוריקנים בדורנו. אין ספק בכלל. אבל נתניהו הרבה יותר טוב כשהוא אנדרדוג, אסור לו להיות זכוח, וכאן הוא מתחיל לגלות ניצוצות שכאלה, בזכות התמיכה הגדולה בו. אבל זאת האמת, זאת המציאות. הנה הרגע שבו האופוזיציה צריכה להסתער קדימה, הם לא עושים את זה. אבל הדבר האחר והלא פחות חשוב, תרזה מיי בבריטניה הלכה לבחירות כדי לחזק את מעמדה והתרסקה. נתניהו יודע איך הוא נכנס לבחירות האלה. מצבו יוצא מגדר הרגיל. לא, זה רגע נפלא שאנחנו עושים השוואות לפוליטיקה הבריטית עכשיו. מצבו של נתניהו יוצא מגדר הרגיל. אנחנו יודעים מה קורה כרגע, אנחנו לא יודעים מה יהיה בהמשך. אף אחד לא יודע מה מתרחש כשכל המפלגות יהיו באנטגוניזם מאוד גדול כלפי נתניהו. גם הבית היהודי, גם שס, מפלגות, בטח ובטח מפלגות האופוזיציה, ירצו לתקוף. זה תמיד עוזר לו. נכון, כי המבחן כרגע הוא נתניהו כן או לא, והאם רוצים לחזק אותו או לא. אבל גם דברים שכאלה עלולים בסופו של דבר להזיק. אנחנו לא בטוחים שהוא יצליח לעלות מעבר ל-30 מנדטים. ואם זה לא יקרה, הוא עלול להתחרט שהגוש שלו נחלש. ליאור אוטברט, תודה רבה. לילה טוב.